זה יום ההולדת של טוב, ואני שכחתי. זה מתנה. מאיפה אוכל להשיג מתנה? יום הולדת שמח, טוב! יום הולדת שלי יגיע מאוד מהר. בבקשה, אל תשכח אותו. וגם אל תשכח את המתנה שלי. אם תשכח, אין בעיה. אני אתזכר אותך. כוון להתעורר בזמן ליום ההולדת שלי? אוי, התעוררת! אני רואה שכן שכחת את יום ההולדת שלי, וזוהי רשימת המתנות שלי. זה כל המתנות שאתה רוצה לתת לי. אז תזכור עכשיו! לא לזכוח! כן, אני כבר מתרגשת, והזמן כבר לא עובר. מחכה ליום הולדת, שיגיע כבר מהר. לכבות את הנרות, לשמוע את כל הברכות. יום הולדת שלי, יום הולדת שלי. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת שלי. זוהי הפתעה גדולה, ואני כבר מוכנה. יש פה הכנות שונות, קישוטים ומתנות. בשנה אחת שלמה, אהיה עכשיו יותר גדולה. מקווה שלא שכחתם, אתם זוכרים את זה, נכון? מחר, מחר זהו יום ההולדת שלי. כן, זה היום ההולדת שלי, זמן לקבל את המתנות שלי. איפה כולם? איך הם יכלו לשכוח את יום ההולדת שלי? הם בטח נמצאים בבית של דוב, הם מחכים לי שם. והנה אני! יכול להיות שהם באמת שכחו את זה? היי חברים, אתם זוכרים לא לשכוח? איך הם יכלו לשכוח יום כל כך חשוב? אני פשוט לא מאמינה. מסתבר שאף אחד לא זכר. יום הולדת שלי, יום הולדת שלי, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת שלי. כשכולנו כאן ביחד, כמה טוב וגם נחמד. כשמארגנים ביחד, יום נפלא ומיוחד. מברכים בכל טוב, יום הולדת
הולדת לך. יום הולדת גם לי. יום הולדת לכולנו, זאת המשפחה שלי. יום הולדת לך, יום הולדת גם לי. יום הולדת לכולנו, זאת המשפחה שלי. יום הולדת לכולנו, זאת המשפחה שלי. פעמונים, פעמונים, צליל מלא שמחה. יום של חג לילדים, סנטה הנה בא. פעמונים, פעמונים, צליל מלא שמחה. סנאי. Santa Claus!
לשאוף, לשאוף, לשאוף. בסדר, אתה צריך, אתה צריך, או, אתה צריך לנוח במיטה. בשבילי? אין סיכוי. זו מסורת נהדרת, מתנה מיד ליד. סנטה כך תמיד מפתיע עם מתנה לכל אחד. זו המשימה של סנטה, ללמד את הילדים לקבל באהבה וגם לתת לאחרים. איי, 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 אנחנו צריכים לעזור לעץ הזה. כך טוב יותר. 3, 2, 1, העירו את עץ חג המולד! חג מולד שמח! תבוא שוב! תביא הרבה מתנות! נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו, במה שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט, עכשיו נסע.